עכשיו להמצאה שהייתה אמורה לשנות את העולם הרבה לפני האייפון. כולם דיברו על הסגווי, מעין שילוב בין מכונית קטנה לקורקינט ממונע שנע על פי תנועות הגוף והתכוון להיות התחליף הזול והלא מזהם למכונית הפרטית. אלא שבדרך קרו לא מעט תקלות והמחירות לא הרקיעו שחקים. ולמרות זאת, ממציא הסגווי שהוזמן לישראל כדי לקבל תואר דוקטור של כבוד מהטכניון, נחשב אחד הממציאים הגדולים בדורנו, בזכות כמה דברים שהצליחו קצת יותר מהסגווי שלו. תקווה ממו ואבי פרנקל יצאו להתגלגל עם דין קיימן. There are hundreds of thousands of Segways all over the world now. They're in every country. Go fast, go slow, go anywhere. זו הייתה אמורה להיות ההמצאה שתשנה את העולם. It's really an extension of your body. הבאז בתחילת המילניום היה עצום, עד כדי כך שהיו כאלה שחשבו שיצטרכו לתכנן מחדש את ערי העולם סביבו, ואפילו אצלנו האקדמיה ללשון העברית המציאה מושג חדש במיוחד בשבילו, רכינוע. The Segway is actually something we came up with as a result of our medical work. We made a device like this to help disabled people that can't walk get around. 14 שנים אחרי המצאת הסגווי, האבא של המוצר שגרם לכל חובב טכנולוגיה לפנטז על כלי הרכב החשמלי הזה, הגיע לישראל. בסדר, בהיר. אוקיי, תודה רבה. דין קיימן, ממציא יהודי אמריקני, הוא אחד היזמים הפוריים ביותר שחיים היום. I love these little machines. I'm not a dancer. But you're very light on your feet when you're on a Segway. פרופסור פרץ לוי, אנ אביו בינון, will now place the hood on Dean Kamen. במסגרת ביקורו הוא גם זכה בתואר דוקטור לשם כבוד מהטכניון. לישראל הוא מגיע בעיצומה של אחת מתקופות הפריחה של ההייטק המקומי, עם סיי אקזיטים וגיוסים בענף. We've seen so many exciting ideas that if they become innovations they will improve the world. את ארגון פרסט לקידום חדשנות ולימודי רובוטיקה בקרב ילדים מכל העולם הוא הקים בשנת 1989, והתחרות הזו כאן בבית ספר בירושלים היא חלק מהחזון שלו. There are 700 first teams, our little kids creating the next generation of innovators, and I am sure a lot of them will be making medical inventions. Israel is a beautiful place for Segways. I see it growing up like all our other inventions. אז נכון, יהיו כאלה שיגידו שמהפנטזיה לשינוי הדרך שבה נעים בני אדם בעיר נותר רק כלי רכב ממש יקר. It took 15 years after I made the first insulin pumps before they became standard of care for all the people that need them. Sometimes it's easy to make an innovation, but it's hard to get people to understand it. אבל אם תשימו לב למה שקורה בערים בהם אתם חיים, האופניים החשמליים, הקורקינטים ויתר הפתרונות שמאפשרים לרבים היום תחבורה נקייה, גם אם עדיין לא מספיק מוסדרת. הכל החל בראשו של היזם הפורה, דין קיימן, האבא של הסגווי. We called it Ginger when we started, because it's like Ginger Rogers. Okay. And it dances. כן, רק אצלו זה נראה ככה. אחרי